שלום, איך ממלאים דוח אירוע חריג? אז פתחתי את המשוב בדף הבית, אני עושה את זה כרגע במחשב, הולכים לסרגל, גם באפליקציה יש את הזכוכית מגדלת. שלום לכולם, אני רוצה ללמד איך ממלאים אירוע חריג במשוב. שלום לכולם, אני שולח סרטון כדי שתראו איך ממלאים אירוע חריג במשוב. מה שעושים, מגיעים לדף הבית, לא משנה במחשב או באפליקציה, יש כאן זכוכית מגדלת, רושמים את השם. ניקח את גלנקוב דניאל, אז אני ארשום גלנקוב, הנה הוא מופיע, לפעמים זה יהיה בדניאל, לפעמים גלנקוב, צריך לשחק עם זה. אני פותח את התיק האישי שלו, זה התיק האישי של דני. מה שיש לי כאן, בצד שמאל למעלה, הזנת הערות קו, פלאפון אתם תראו 3 קווים, עם כל האפשרויות האלה שנפתחות בגלילה, ולמטה יהיה הזנת הערות קו. נוחץ על הזנת הערות קו, ונתקן את כל הערות קו שיש לו, ואני יכול לייצא את זה גם באקסל, לקרוא את זה שזה כאן. אני לוחץ על הוספת הערת מעקב, ואני ארשום דוח אירוע חריג בגוף ההודעה. למטה אני ארשום פרטי האירוע. אני אקפיד להכניס את כל הפרטים שרשומים בדוח הכתוב. תאריך 24/12/2024, אנחנו עוברים על שעה שישית, דניאל ברח מהכיתה וסירב לקחת חלק בשיעור. אני ארשום מי הנוכחים באירוע, נכחו ישי וליז, ואני ארשום כמו בדף הכתוב דרכי טיפול. אני ארשום נעשתה שיחה עם האם, ומחר דניאל החזיר שעה בכיתה בזמן ההפסקה. ודבר נוסף שאני עושה, אני אשתף את שרי, אני אשתף את חן איחני, אז שימו לב, ואני אקפיד לא לסמן את שני אלה. אני אלך לתווית, אני אפתח את התוויות, אני אראה הייתה פגיעה מילולית באנשי צוות, לא במקרה הזה, לא הייתה פגיעה ברכוש, אבל אני מסמן פה בריחה, וככה יופיע לי בתווית שהייתה בריחה, גם בסיכום זה מופיע כתווית. שימו לב לתוויות שצריכים לסמן אותם, ועושה שמירת אירוע. האם ברצונך לידיעת המחנך? כן. במקרה הזה אני המחנך, ו-24/1, הנה האירוע. רואים איזה יופי זה מופיע בתוויות שהייתה בריחה, אז בתוויות באקסל אפשר לראות מה באמת הדברים שחוזרים על עצמם. זהו, זה האירוע. זה דיווח אירוע חריג, מאוד פשוט. בהצלחה.